אז זה בעצם כל הוויטמיקסים שיש. זאת סדרת האקספלוריאן, זאת סדרת האסנט. זה הדגם של ה-310, פשוט מפעילים, זה פולס, משנים את המהירות לפי מה שצריכים, וזה מגיע עם קנקן של 1.4 ליטר, בעצם קנקן יחסית קטן, למי שצריך כמות קטנות, וזה ה-510, גם מגיע עם קנקן קטן, שני כוח סוס. פה ההבדל פשוט שיש לו גם תוכניות אוטומטיות של שייקים, לידות ומרקים. פשוט עושה את זה אוטומטית. אתם לא צריכים לעמוד ליד ולהזיז וכזה, אלא פשוט מפעילים, הוא עובד אוטומטית לכמה זמן שצריך ומשנה את המהירויות בהתאם. ויש לנו את האחים הגדולים שלהם, שזה בעצם ה-320 ו-520. שהם בעצם אותו דבר רק שהמנוע שלהם 2.2 במקום 2, והקד מגיע קד יותר גדול באוטומטי, זה קד רחב של 2 ליטר, וכאן פשוט גם יש לנו את התוכניות האוטומטיות, למי שרוצה פשוט להפעיל על שייק ולעשות דברים בו זמנית במקום לעמוד ליד השייקר דקה, הוא פשוט מביא את המרקם האידיאלי בשביל שייק או גלידה או מרק. שזה אגב עושה מרקים חמים בלי חימום. אתם מכניסים פשוט ירקות, מפעילים אותו על מרק, תוך 3-4 דקות, זה כבר נהיה ממש חם, יוצא עדים. אני אצרף לכם את זה בסרטון בנפרד. ויש את הסדרה הזאת שהיא הדיגיטלית, שבעצם יש פה טיימר שממש מראה לכם את הזמן שזה עובד. ואז אתם יכולים לדעת ממש למדוד כמה זמן לוקח לכם כל דבר. יש פה 5 תוכניות אוטומטיות, כאן יש לנו 3 תוכניות אוטומטיות, ויש פה את המנגנון בקרה הזה שאם המכסה פתוח זה לא עובד, וגם הקנקן הזה מתאים למדיח. ובעצם יש להם את האביזרים הנלווים של הקנקן קמחים לדברים יבשים, וגם קנקן הקצפה, למי שרוצה להקציף דברים במקום מקציף כזה, מיקסר. זה לגמרי תלוי בצרכים שלכם, אבל ההבדלים ממש באמת קטנים או חיצוניים, כמו שאתם רואים, והכל נותן תוצאה מעולה. כל בלנדר ויטמיקס ייתן לכם תוצאה מדהימה, אז זה לגמרי תלוי מה אתם יותר אוהבים, מה אתם יותר צריכים, מה נראה לכם שיותר תשתמשו. אבל גם הדגם כביכול הכי פשוט זה 2 כוח סוס, סכינים מטורפות. יש פה באמת את הסכינים של ויטמיקס שהן מטורפות, עושות עבודה מטורפת. מאוד מהר, מביאים למרקם מאוד מאוד חלק, אז זה לא משנה איזה קנקן תקנו, אם זה הקנקן היותר קטן או יותר גדול, יביא לכם תוצאה מעולה.